מה קורה? טוב, עכשיו אני אעשה לכם סדרה. בבקשה, די כזה קרצייה לישון ולעשות, אבל עדיין, בכל זאת, בבקשה, אתם יכולים לראות כמנוי, בבקשה. לא שלי יש ב-20 יותר מנוי, אני חייבת לעקוב אותו, באמת, בבקשה. אני חייבת, בבקשה. רגע, לא עובד. המסך שלי לא זז, רגע. יואו, איזה קרצייה זה. אוקיי, אני אעשה לכם סדרה, עכשיו אבל באמת תהיה סדרה טובה. יאללה, ולסדרה הזאת קוראים לא מכן, בואו נתחיל. רגע, נחכה. אוקיי. בוא נביא את שער של הבית. בואו. רגע, אני מחפשת אנשים. תראו, אוקיי? כן, זהו, אני רק צריכה את האבא. הוא נאבד לי, אני זוכרת שמיקמתי אותו איפשהו פה. שמתי אותו כאילו פה. רגע. הנה. יאללה, בואו נתחיל. אמא, אבא, יש לנו משהו להגיד לכם. מה? כאילו, מה? אתם צריכים לעשות לנו היום יום הכן.